פייסט הוא קינפוג, התאמה של מודול לפיתוח תוך שימוש בפריימוורק מסוים, או טכנולוגיה מסוימת, או שפה תכנות מסוימת. וכשאתם נכנסים לפרויקט סטרקצ'ר, לסעיף פייסטס, אפשר באמצעות לחיצה על פלוס להוסיף פייסטס למודולים השונים. כך למשל לחיצה על הכפתור פלוס ובחירה באספקט J, והנה יש לי את האפשרות להוסיף את התמיכה באספקט J למודול אחד. לחיצה, שוב אני עובר לפייסט, לחיצה על פלוס ובחירה ב-OSGI, ושוב אני יכול לבחור להוסיף את הפייסט הספציפי הזה למודול מסוים, זה יכול להיות שוב אותו מודול שמקודם הוספתי לו את התמיכה לאספקט J. והנה יש לנו את מודול אחד מותאם לפיתוח קוד שעושה שימוש באספקט J ו-OSGI. כאן אפשר גם לראות שאוטומטית IntelliJ מזהה שיש ספרייה חסרה ומציע לי לתקן זאת. ואפשר אפילו להוריד. תחץ OK. הנה מתבצעת הורדה והסביבה עוברת התאמה למען שאוכל לפתח ב-OSGI.